שמחה. ועכשיו אנחנו עם הנושא הזה, בערב ליל הסדר כשאנחנו ישבנו מסובין, פרסם האו"ם את ממצאי ועדת הבדיקה שלו על אונר"א, על אף העדויות שהציגה ישראל על מעורבות של עובדים בארגון הזה, בטבח 7 באוקטובר, האו"ם באופן לא מפתיע טוען שלא סופקו לו עדויות מספקות. וכמו כן צוין בדוח שנתמך על ידי מזכ"ל האו"ם גוטרש, שקיימות בארגון מסגרות שנועדו להבטיח עמידה בניטרליות. מצטרף אלינו עכשיו פרופסור אריק אגסי, שהוזמן על ידי האו"ם לתת עדות. שלום. ערב טוב קרן, עדיין לא פרופסור, אבל כן. כן, הנה קודמת. ספר לנו על המעורבות שלך בוועדה, מה בדיוק היה התפקיד של הארגון שלכם? כן, אז הארגון שלנו, מכון המחקר אימפקט SE, שחוקר ומנתח תכנים של ספרי לימוד ברחבי העולם כבר מעל 2 עשורים, הוא הארגון היחיד שהוזמן על ידי הוועדה הזאת לתת עדות, ונתנו 2 עדויות פעמיים, כולל הגשה של מסמך בין 250 עמודים, שמראה את ההסתה השיטתית שקיימת בספרי לימוד וחומרים לימודיים שאונר"א מפיקה בעצמה, בספרי לימוד שהרשות הפלסטינית כותבת בתוך הספרים בשימוש של אונר"א בכל רחבי רצועת עזה. אנחנו, פנו אלינו לאחר העדות הזאת, מתוך הוועדה הזאת שאמורה הייתה לחקור את אונר"א, ובעצם ביקשו מאיתנו לקבל את התמונה הרחבה, ושלחנו להם פשוט הר של חומר. כן, אז פה באמת תנסה לצלול. רגע, התוצאה היא טיוח מוחלט של כל החומרים שאנחנו הראינו, והתעלמות מוחלטת מזה, ואני אתן כמה דוגמאות על קצה המזלג, כשאנשים יבינו בבית בדיוק מה קורה שם. למשל, דלאל מוגרבי, מחבלת שהובילה תא טרור של מחבלים באוטובוס הדמים, מועדרת בספרי הלימוד כמישהי שצריכים לחקות אותה, והיא בעצם המודל לחיקוי לבנות. יש פוסטר שלה, ותכף נראה את זה על המסך, בתוך בית ספר של אונר"א בשכונת זייתון, שמה, שאנחנו ראינו שם, יש הבנת הנקרא, מלמדים דרך סיפור של בכתב, שנזרק על ידי פלסטיני לתוך אוטובוס מלא בנושאים ישראלים שעולה באש, ובעצם מתארים את השריפה של היהודים בחיים בתור מסיבת ברביקיו, חפלת שיווה בערבית, מפות של האזור, אין בהם את ישראל, אלא רק פלסטין, מהים עד הנהר, זה באמת מצוצט שם כמילה במילה, ערים בתוך ישראל מוצגות כערים פלסטיניות, ואנחנו הראינו את זה, שזה נכתב על ידי מחלקות החינוך של אונר"א, לא יוזמות מקומיות של מורה 1 או 2, אלא ממש באופן שיטתי בכל האזורים בעזה, וגם הספרים האלה גם נלמדים ביהודה ושומרון. ההתעלמות היא מוחלטת. אז מה עם הדוח שלכם, תיירה, כאילו 250 עמודים, יצא לי לדפדף בהם, שלחת לנו את הקובץ, מראים איך מלמדים את התלמידים אותיות דרך מילים של פגיעה ביהודים, והרבה מאוד דוגמאות מצמררות אחרות. אז הם קראו לכם לתת עדות, קיבלו את החומר שלכם, ולא התייחסו אליו במסקנות של הוועדה בסוף? בדיוק, התעלמות מוחלטת. יותר מזה, הם אמרו שאין ממש בעיה יותר מדי בספרים, וכמו שאמרת בפתיח, אונר"א טוענת שיש לה כל מיני מכניזמים שאמורים, לפחות על הנייר, כביכול, ללמד את הדברים האלה אחרת, או לא ללמד את זה, אבל הם פשוט התעלמו באופן מוחלט, והאמת שזה לא כל כך מפתיע. אם רואים את הפרופילים של האנשים שמונו על ידי גוטיירש, כדי לעמוד בראש הוועדה הזאת, כולל ארגונים שבעצמם צוטטו לאחרונה שישראל היא מדינת אפרטהייד, ותמכו בדרום אפריקה בהגשה שלה כנגד ישראל ב-ICJ, אז אנחנו די צפינו שזאת תהיה התוצאה, אבל לא עד כדי כך, ונראה, וזו השורה התחתונה, שהוועדה הזאת בעצם קמה כדי לטייח את הנושאים האלה, ובעצם לאפשר למדינות שלא שחררו את המימון שלהם לאונר"א מאז שאנשים עשו את זה, לשחרר את המימון. זה דוח שנועד בעצם להגיד למדינות, אונר"א בסדר, תפשירו את הכספים לארגון ותעבירו בחזרה את הכספים לאונר"א. נגיד גם שעוד החלטה של גוטרש הייתה שלא להכיר בחמאס כארגון טרור שמשתמש בפגיעה מינית ככלי מלחמה, למרות העדויות שהנציגה שלו פמילה פטרן הביאה בעצמה לאחר ביקורה בישראל, שוב התעלמות באמת וחד צדדיות מוחלטת של הארגון הזה. רציתי לשאול אותך, אם אתה חושב שאולי אתם צריכים לעבוד ישירות מול המדינות שמעבירות את הכספים, כי ראינו הרבה מאוד מדינות
שכבר החליטו להחזיר את הכסף לאונר"א. נכון, אז אנחנו במכון מציגים את המחקרים שלנו בפרלמנטים ברחבי העולם, ורק החודש הפרלמנט האירופי הוציא גינוי תקדימי לאונר"א סביב ספרי הלימוד, וקשר בעצם בין ההסתה בחינוך בעזה לבין אירועי השביעי לאוקטובר, בעקבות המחקרים שלנו שמראים שכספי משלמי המיסים האירופיים שבעצם אחראים על כתיבת החומרים האלה, גרמו ויצרו ועזרו לייצר את השביעי באוקטובר. אז יש גינויים, בריטניה חתכה מעל חצי מהמימון שלה לאונר"א ב-2021 סביב הדבר הזה, גם גרמניה התחילה להפסיק את המימון ספציפית לאונר"א בעזה, וצריך להמשיך פשוט לתקשר את הדבר הזה כל הזמן, אחרת אנחנו נהיה במצב שדור נוסף שמתחנך כרגע בבתי ספר של אונר"א שעוד קיימים, או באוהלים של יוניצף, הולכים לעבור תהליך רדיקליזציה ולהוות את דור חמאס הבא שינהיג את הרצועה. אריק אגסי, תודה רבה שדיברת איתנו, ותודה על העבודה החשובה שאתם עושים, בתקווה שמישהו פשוט יפתח את כל הדוח הזה, ויקרא את העדויות שאספת מתוך ספרי הלימוד, שאותם ילדים בעזה וברשות נחשפים אליהם, ופשוט בלתי נתפס. תודה שדיברת איתנו. תודה רבה לכם. כן, אנחנו למדנו במלחמה.